את מרוצה מהרכבת? בגדול כן. את משתמשת בה הרבה? באופן יומיומי כן. אני שמחה שיש את הרכבת כי שנים סבלנו. עבדו ליד הבית שלי 10 שנים של חפירות. זה כיף לנסוע ברכבת הקלה. האמת זה חוסר. האמת כבר לא שווה להחזיק רכב. אני מאוד נהנה. יש לי אוטו ואני משאיר את האוטו בבית. בשבילי עם תינוק זה נהדר, כי לעלות בפסגת זאב. וממה את נעזרת לרכבת לנסוע לאן? בעיקר לעיר. יש יותר מרחב בתוך הרכבת, אפשר לזוז, אפשר לשבת בנוח, זה לא כל אחד יושב על השני פה באוטובוס. להיות שתי סיבובים של פקחים אפילו. ואת כל פעם מפחדת מהם? לא, אני לא מפחדת מהם, אבל זה גורם לכל בן אדם להרגיש פוטנציאל, סוג של פוטנציאל, חשדנות כזאת. לא יכולתי למצוא את הכרטיס לרכבת, והלא הבין לי הפקח, עד שמצאתי כמעט והוצאתי מהרכבת בכוח. ראיתי שהרבה דחו שלא הסכימו להם. לא ביטלו להם. הייתה ערבייה אחת. מה שעשתה, הרגעה את עצמה. כמה שהיא אמרה, אוול מרה, מה זה אוול מרה? פעם ראשונה, אוול מרה. הוא יותר התאכזר כלפי. ומה זה נקרא הרגעה את עצמה? מה היא עשתה? נתן לה דור. והיא בכתה שזה פעם ראשונה. ראית איזה אירוע כזה? ראיתי המון. המון אירועים? המון, זה צובד בלב. תספר לנו על אחד שראית. צובד, בוא נאמר, ילדה בת 10 או 12, היה לה חופשי חודשי, והיא הייתה דתייה, והיא עמדה בסוף, בסוף הקרון. כנראה לא, זה היה עומס, תמיד הרכבת עמוסה. שכחה להכתיב, אבל יש לה חופשי חודשי. וזה בתוקף. הורידו אותה מהרכבת, ונתנו לה קנס, החרימו לה את הכרטיס. זה משהו מטורף. ראיתי אפילו מקרים של אלימות מצד הפקחים. מה, ספרי לך. שהורידו אנשים בכוח, כאילו לא נתנו להם תעודת זהות וכל מיני כאלה. וזה משתפר או שזה אותו דבר? היום הם באים בבוקר להגיד לנוסעים בוקר טוב, וזה נראה שזה משתפר. העלית נקודה מאוד חשובה, שבעצם כל מי שגר פה ברחוב הרצל מחייבים אותנו עכשיו להשתמש ברכבת. כי ביטלו את כל הקווים. מבחינתי היא לא טובה בכלל לירושלים. לפי דעתי הרכבת זה כמו מונופול. כל מי שרוצה להגיע למרכז העיר הוא חייב לנסוע לרכבת, מהרכבת לזה. זה סיפור. כמה זמן לקח לך לפני הרכבת וכמה זמן עם הרכבת? זה מוסיף איזה 20-30 דקות. כי זה לחכות פעמיים. כן. ובגשם אנשים מבוגרים היו באים ומסתפחים ואולי בסוף זה יהיה טוב, עכשיו זה קצת קשה, באמת. יוצא לך לדבר פה עם אנשים שלא היית מדבר איתם בנסיבות אחרות? ניסו לדבר, אבל... מי ניסה לדבר איתך? אנשים, גם דתיים, גם ערבים, גם אנשים ש... אז היו ניסיונות דיבורים? היו ניסיונות, אבל... איך זה מתחיל? מה הם שואלים אותך? שאלו מה דעתי על הרכבת, בדיוק כשאת שאלת אותי היום, אז לא ידעתי כל כך מה לענות מהם. יש אנשים קבועים שהכרת כאן בנסיעה? בנסיעה של הבוקר, הנהג הוא קבוע, וכל הנוסעים בקרון שלי הם אותם נוסעים, כן. אז אתם גם מדברים אחד עם השני? לא. אנחנו עדיין בשלב החשדנות ברכבת, זה עדיין לא הפך להיות...
במועדון, מה שנקרא. I came here to take him to the zoo. Then I want him to experience the trail itself. Where are you from? From Bethlehem. Bethlehem? And what is your impression from the train? From what you see around? It's good to see the city. And it's good, it's fast, it's accurate. I'm so happy because my child is happy. פעם ראשונה שלכם ברכבת? שלי, כן. שלך? ומה החוויות שלך? מצוין. נעים פה. אנשים, איזה אנשים את פוגשת פה? כל הסוגים. האמת, זו פעם ראשונה שאנחנו נוסעים ברכבת. אנחנו לא מירושלים בכלל. גם אתם? כל האנשים שאנחנו... אז מאיפה אתם? אנחנו מהצפון. אנחנו רגילים גם לערבוביה הזו אצלנו בצפון. איזה ערבוביה? זה לא נכון. חילונים, דתיים, יהודים, ערבים. אותו דבר. את מחלקת תמיד לחמניות? כן, למה לא? הוא ילד. את הראשונה שאנחנו פוגשים שגרה בעיר עתיקה? אני עבדת במנזר אחים, רטסבון. מה את חושבת על האנשים שאת רואה ברכבת ובכלל כל ה... זה טוב, זה טוב. את מדברת איתם לפעמים? כן. הנה, עכשיו נתת לחמניה לאנשים מנהריה, מהצפון. למה לא? הילד סקל ועשה, האמא לא דיברה משהו, אז אני מבינה, יש לנו הרבה ילדים. כן. יש לי 9 נכדים. שיהיו בריאים. אז גם אם משהו, אני עוזרת ותמיד אני רואה אנשים עוזרים לי. זה שינה אצלך משהו הנסיעה ברכבת או ש... כן, ההרגשה היא באמת שכל הציבור נוסע, גם משם וגם ממרכז העיר, שכולם מכל השכונות נוסעים ביחד באותה רכבת. יוצרת התחושה של עיר אחת. מקום גלגל המתגלגל ממטה למעלה מרכבות סתומות הולכות ומתגלגלות כל נעימות עולה ויורד הולך ומתגלגל שוטט בעולם כל שופר נמשך בעומקי